רוקד לעומתם, רוקד איתם, רוקד, עד שנעלמו לגמרי. באותו לילה קרא הנר. אלוהים לקח אליו את ארלה. לא הביאו אותי להלוויה, הייתי קטן מדי, אבל אני זוכר שהביאו אותי לשבעה, ואני זוכר את עצמי עומד בפתח של הבית של ההורים שלי בבני ברק. רואה את אמי זיכרונה לברכה יושבת על הרצפה, הפנים שלה מכוסות דמעות. מישהו אמר לה שאני שם, היא הסתכלה, נקרא את הדמעות כדי שאני לא אראה, וסימנה לי לבוא אליה. באתי אליה, חיבקה אותי, שתקנו, ואז אמרתי לה, אמא, מה קרה? היא אמרה לי, שולינקה, אלוהים לקח אליו את ארלה. אמרתי, למה? מה הוא עשה? אמרתי, לא, מתוק שלי. הוא לא עשה שום דבר, ארלה היה טוב, כולו טוב, עד שאלוהים רצה אותו קרוב אליו. ככה זה מתוק שלי.